ידוע כי לתזונה השפעה מרחיקת לכת על בריאותנו. מה אנו אוכלים, כמה, מתי, כיצד ובאלה הרכבים, כל אלה משפיעים על איכות החיים שלנו, על הבריאות שלנו, על המחלות בהן אנו עלולים לחלות, על הצלחתנו להתמודד עם המחלות, ואפילו על תוחלת החיים שלנו. עוד על הקשר בין תזונה ומחלות בסרטון הבא. תזונה הנכונה מבוססת על העקרונות הבאים. אחד זה עקרון האיזון. חייב להיות איזון בין כמות הקלוריות הנצרכת לבין ההוצאה האנרגטית של הגוף. כאשר מופר האיזון הזה, או שאנחנו עולים במשקל או שאנחנו יורדים במשקל. דבר שני זה לאכול מכל קבוצות המזון. בשביל תזונה בריאה אנחנו צריכים גיוון. חשוב לאכול גם הרבה ירקות ופירות. משרד הבריאות ממליץ על 5 פירות וירקות ביום. בחמישה צבעים שונים, שזה מגביר את הגיוון, ומכל ירק ופרי בצבע מסוים אנחנו מקבלים ויטמינים ומינרלים אחרים. דבר נוסף זה להפחית במלח, מומלץ להפחית באכילת מאכלים מלוחים, אם זה חטיפים, אם זה פיצוחים מומלחים. הפחתה ניכרת בכמות המלח בבישול היא מאוד חשובה. חשוב שלפחות מחצית מהדגנים שאנחנו אוכלים יהיו דגנים מלאים. דבר נוסף זה חלוקת הארוחות במשך היום. ארוחת בוקר היא מאוד חשובה כי היא שוברת את הצום של הלילה ומונעת את הרעב של המשך היום. דבר נוסף שחשוב זה באמת שהארוחות יהיו מפוזרות על פני כל היום ושלסיים את הארוחות עד 4 שעות לפני השינה. שתייה. חשוב מאוד לשתות במשך היום כ-6-8 כוסות של מים או סודה, יכול להיות תה צמחים. רצוי מאוד להימנע או להפחית ככל האפשר שתייה ממותקת ומיצים. חשוב להכליל שומנים בתפריט, חשוב שהם יהיו שומנים מסוג חד בלתי רבועים, שזה טחינה, אבוקדו, שמן זית, אגוזים ושקדים. כמו כן חשוב להפחית בצריכה שומנים שהם רבועים, שומנים שנמצאים בגבינות קשות עתירות שומן, בבשרים שמנים ובבצקים, בצק פריך, בצק אלים, כל השומנים האלה הם פחות בריאים וחשוב להפחית את האכילה שלהם ככל האפשר. דבר נוסף שחשוב זה כשיוצאים לאכילה מחוץ לבית, במסעדות או בקפיטריות למיניהם, להזמין דווקא את המזונות שהם מוכנים בשיטות טובות יותר, בריאות יותר, כמו אפייה, כמו בישול, ופחות את המאכלים המתוגנים. וכמו כן לקינוח אפשר להזמין פרי במקום מנת קינוח שהיא עתירת שומן וסוכר. ידוע של המחלות הכרוניות הנפוצות יש להם רקע גנטי ורקע סביבתי. יחד עם זה לתזונה יש מרכיב מאוד משמעותי בהשפעה על התפתחות או התפרצות מחלות כאלה. סוכרת למשל היא מחלה שהיא מאוד קשורה לתזונה. יש מחקרים שמראים ש-50% ממקרי הסוכרת אפשר היה למנוע אותם או לפחות לאחר את התפרצותם אם אנשים היו שומרים על תזונה בריאה ופעילות גופנית. יתר לחץ דם, מחלות לב וכלי דם, רמות גבוהות של קולסטרול, אי הקפדה על תזונה בריאה, כל אלה תגבירים התפתחות של הנטייה התורשתית להתפתחות המחלות. קשר נוסף בין תזונה ומחלות עובר דרך ההשמנה. מיעוט פעילות גופנית וישיבה ארוכה מול מסכים, טלוויזיה ומחשב, לצד צריכה של הרבה מאוד קלוריות. כל הדברים האלה תורמים מאוד להשמנה. ידוע שאנשים בעודף משקל עם השמנה חולים יותר, הם חולים יותר בסוכרת, הם חולים יותר ביתר לחץ דם, מחלות לב וכלי דם. לסיכום, שמירה על תזונה נכונה ובריאה היא חיונית לבריאותנו. כל אחד יש לו את הדרך שלו, את הדרך המתאימה לו להגיע לתזונה הנכונה והבריאה המתאימה עבורו. על מנת להגיע לשם, מומלץ לפנות לדיאטנית שתוכל להתאים לו את הדרך המתאימה לו ביותר.